רציתי ללכת לראות את המטור החדש שלנו, של הפה של אמא שלי, גם של האחים שלי. יש לי עוד 2 אחים, אז אנחנו 3. בוא נגיד את הרכב. הופה. כדאי כבר הרכב שלנו. הופה. תראה. אני כבר אבא שלי עומד, שנייה אני עומד את הארנק. עוד לפני זה. אבא? מה ליבי? קח את זה. שנייה אני אוסיף אותו מסוים. תנסתרו מהאוטו החדש. וזה אותו ממש מגניב. אני אראה לכם עכשיו את המסך. זה הרוע לבן, נכון? יש כאן מה זה מגדל? מה זה? יש? גלגל, מפתח גלגלים? יש. גלגל רזרבי? איפה הוא יושב הגלגל רזרבי? אתה יכול להראות לי שלא? לראות את זה. תקשיבו, זה מדהים. האוטו שלנו, כאילו, כאן יש, כאן בפנים, יש לנו אורות. כאן זה בערך כל המסך. זה כל המסך שלנו, תקשיבו שוטר. וכמו שאמרתי שיש עוד מציא, יש כאן משפע ערבית. נקרא. יאללה ביי. בואו נראה, כאן זה הכיסא שאני יושבת, הנה ההגה, הנה כאן איפה שאני יושבת, וכאן זה הכפתורים, פתוח, אסכול, פתוח, כאלה, זה כל האוטו, ראיתם את זה מגניב, כאן זה ברקס, יש לנו את זה, בעצם יש לנו את זה ואת זה ואת זה שהם גם טובים, וניסן ג'וק זה האוטו שלנו. בעצם המסך הוא ממש ענקיסטי, כאילו בגודל מכאן, כאילו כמעט את ההגה, כי ההגה שלנו כאן, ועשו את זה מטורף, תראו את המסך, תראו. אני חשבתי שזה יהיה יותר קטן, כי לא ראיתי את במפנים מקודם, אז עכשיו אני פתאום רואה את זה, וזה מסך ממש ענקיסטי, ואני מקווה שהוא יהיה לנו טוב. זה המזגן, כאילו בעצם שאנחנו גם יכולים ככה, לעשות גם ככה, גם ככה.